אני רוצה תגובות, אני רוצה ממך את הדי. אני רוצה די אחד. די! כן. זה שהוא כאילו מפנים את זה? כן. די! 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 זה זרם גם יותר נכון. איך אני בדיוק עכשיו? סבבה, אין בעיה. ואיך אני בדיוק נכנס לזון, גברת האפה על עצמה? ואיך אני בדיוק נכנס לזון, גברת האפה על עצמה? ואיך אני בדיוק נכנס לזון, גברת האפה על עצמה? ואיך אני בדיוק נכנס לזון, גברת האפה על עצמה? ואיך אני בדיוק נכנס לזון, גברת האפה על עצמה? קוקו! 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 שוב נכשל? עד שאני לא רואה אותך משתפר באנגלית, אין לך מה לקבוע תוכניות. קוקו! מה קורה עידו? מה קורה שחף? נו, are you ready לטיול קיץ של הלייף? נראה לך, אם אני לא משופר ציון באנגלית, אמא שלי לבריכה לא תיתן לי ללכת. בס האנגלית הזה. אח שלו תרגיע, אתה פשוט לא היית בזון. מה זה? כשאתה בזון, אנגלית הופכת להיות הדבר הכי מעניין בעולם, ואתה אשכרה נהנה. ואיך אני בדיוק נכנס לזון, גברת אפה על עצמה? זה לא מצב, יא גנוב, זה מקום אמיתי. מה זאת אומרת? עוד בית ספר? לא, תודה. ממש לא. בזון מדברים ולומדים אנגלית דרך משחקים, סרטונים, וכל מה שבעצם כיף ומעניין. די! אמא, אמא, זוכרת את הטיול שרציתי ללכת עם שחף? ואתה זוכר את המבחן באנגלית שעוד לא עברת? איזה מבחן? זה? אני לא מאמינה. I proud you. אמא, יש מצב שהתכוונת ל-I am proud of you? כן, כן, חכמולוג. לא אמרת שיש לך איזה טיול להתארגן אליו? יש! The Zone, חוויה לימודית פורצת גבולות. תשמע, זה מטורף, זה מדהים, זה וואו. אנחנו רואים את זה פה עכשיו, זה מטורף. כל הכבוד. וואלה, שיחוק עולם. תשמע, אדם, וואו, זה רמה. מה זה ליגת על? זה לא ליגת על, זה פרימייר ליג, זה דיסני, זה משהו. האמת שמה שעשה את הסרטון הזה זה המדובב של הילד. רגע, נכון, זה לא משנה מי זה, עזוב. הוא עשה את הסרטון, אבל הסרטון מטורף.